היה לי את הטיסה, ביטלו, דחו, זה פה ושם, אז עד שיש את האופציה, בורחים. ניסית הרבה זמן לצאת? כן, כבר מאז שהודיעו שנתב"ג הולכת להיסגר, אז מאז אני מנסה לצאת מפה. אישורים וזה, כאילו, התהליך עצמו היה קל, היה קשה, היה מסורבך? היה קצת מסובך, גם בגלל אולי השפה, אבל בעיקרון קצת מסובך, כי אתה לא יודע למי אתה צריך לגשת, אתה מתקשר, זה אומר לך ככה, זה אומר לך ככה, אז אתה לא באמת יודע מה קורה, אבל בסך הכל, בדיוק אתמול בבוקר קיבלתי את האישור, בערב הודיעו שיש טיסה, ואז אמרתי, ברוך השם, הכל לטובה, וזה מה שהיה צריך לקרות. את לא אמורה לחזור בקרוב, נכון? לא, לא. אני חוזרת לקוסטה ריקה, למשפחה שלי. אני אבוא לביקור, שמתי שכל הסיטואציה הזאת קצת תירגע. נוסעת לפרנקפורט משם לארצות הברית. אפשר לשאול למה? אני גרה שם. אני הגעתי ללוויה של אבי, שבתי שבעה וחוזרים למשפחה. שרתי מאחור התינוק ושבעה ילדים, כן. ניסית הרבה זמן לחזור אחרי הלוויה? הרבה מסמכים, הרבה זה, טיסה התבטלה אתמול בלילה, אבל אני פה היום. השירות הוא מדהים. כן, אז היה בסדר. הרבה זמן להיות על האינטרנט ולחפש את כל מה שצריך, אבל לא נורא. לא דואגת לחזור לארצות הברית דווקא? המצב שם הוא יותר מסובך מפה, נגיד. לא, ממש לא. לא, לא. אני שומעת על כל הבטיחויות וקווה לטוב. אני סטודנט בגרמניה. אני צריך לחזור עכשיו למבחנים, שם לא כל כך מגלים רגישות למצב, דורשים ממני בכל זאת פיזית להיות שם. אני הוצאתי אישור מוועדת חריגים, עוד לפני שבכלל החליטו לסגור את השמיים, סגרו, הזיזו את הטיסה, הייתי צריך שלוש פעמים לעשות בדיקת קורונה, כי זה כל פעם התוקף של זה פג, וההתראה הייתה כל כך קצרה שהייתי צריך לעשות את זה במיון, וכל פעם, פעם אחת שילמתי 1,000 שקל, פעם אחת שילמתי 300 שקל על הבדיקה. זה פשוט שערוריה מה שהולך פה, והמצב שלי עוד איכשהו בסדר, כי יש אנשים עכשיו שתקועים בחול, ואני חושב שהמצב שלהם יותר קשה. לי היה מאוד מאוד מזל, ואני כבר הרגשתי את הבקשה עוד לפני שהחליטו לסגור את השמיים. ככה שהאישור בשבילי הוא היה לא בעייתי, אני הגשתי אותו ככה ליתר ביטחון, עוד בתקופה שהיה אפשר לטוס לגמרי רגיל, לדובאי, אני כבר אז הגשתי את האישור, ואז לא הייתי צריך לחכות הרבה זמן. אוקיי, אתה כרגע נוסע בלי לדעת באמת מתי אתה חוזר, נכון? הייתי מאוד שמח לחזור אחרי המבחנים, אבל אם זה לא יתאפשר, אז אני אצטרך להישאר שם כמה שצריך, יש לי שם בית, אז זה לא בעיה מבחינתי. לאן תשים? לפראג הביתה. לפרנקפורט קודם כל? קודם כל פרנקפורט, ואז 6 שעות לפראג. מה עושים בפראג? לומדים? לא. עובדים, עסק. חיים, חתול. חוזרים לחיים שם. לחיים, כן. ומה עשיתם בארץ? ביקרנו את המשפחה. ביקרנו את המשפחה שלי, את ההורים שלי. לצאת מפה, חזרה הביתה. סיוט. ממש. זה היה זוועה פשוט, שאנחנו הזמנו כרטיסים עוד שבוע שעבר, והגענו שלשום לתל אביב, נשארנו בתל אביב, התברר שהטיסה בוטלה. עם המזוודות, עם הכל. היינו כבר מוכנים, בדיקות קורונה, שילמנו 600 שקל. הלך לפח כמובן. ונשארנו בתל אביב, אמרו לנו שיכול להיות שהטיסה תדחה ב-24 שעות. לראשון לשני, חזרנו הביתה לנשר, לחיפה. איך שהגענו הביתה קיבלתי הודעה. שיש מצב שתצא טיסה היום ו... והיינו צריכים בדיקת קורונה, שמסתבר שזה לא כזה פשוט, אז היינו צריכים עוד פעם לנסוע לנתב"ג מהר, כי סוגרים את הכל ב-8, אז פשוט איך שאנחנו, ככה עם הפיג'מה נסענו לנתב"ג, עשינו את הבדיקת קורונה, חזרנו לתל אביב, ישנו ובאנו עכשיו לטיסה. טוב, אז שיהיה טיסה נעימה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. תבואו לבקר. תודה.